שואת אירופה פגעה במרכז התורה של עם ישראל בדורות אלו. יהדות אירופה המעתירה על ישיבותיה הגדולות, על גדולי הצדיקיה וגאוניה, ועל המוני יהודיה הקשרים והתמימים, ושמדה. מרכזי הכוח הרוחנים של האומה, מבצרי הרוח שלה חרבו ואינם עוד. ולמרות זאת, תורת ישראל ממשיכה להתקיים, בבחינת הלוחות נשברו, אבל האותיות פורחות באוויר. על דור כזה אמרו חז"ל בירושלמי, וחיכיתי לאדוני המסתיר פניו מבית יעקב וקיוויתי לו. אין לך שעה קשה בעולם, מאותה שעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. מאותה שעה קיוויתי לו, שאמר לו בסיני, כי לא תשכח מפי זרעו. ואכן, גם בדור זה של חורבן נורא, בדור של אסתר פנים, שלא היה כדוגמתו, דאג שומר ישראל, שלא תשכח התורה מעם ישראל, בדרכים ואמצעים שניכרת בהם היטב יד ההשגחה העליונה. ההשגחה העליונה הכינה מקום משכן חדש ישן לתורה בארץ ישראל. כ-150 שנה לפני בוא השואה, הניחו תלמידי הגאון מווילנה, הגר"א הקדוש והבעל שם טוב הקדוש, את היסודות הראשונים לישיבות ולעולם התורה בארץ ישראל. אחריהם עלו ארצה עוד גדולי תורה וחסידות, וגם ישיבות שלמות על תלמידיהם, ונוצר הגרעין והוכשרה הקרקע למרכז התורה החדש והגדול שצמח בארץ אחר השואה. ומתוך התבערה הגדולה ניצלו בניסים גדולים כמה גדולי תורה, ראשי ישיבות ואדמו"רים חסידיים. גדולי תורה וחסידות אלו הקימו מחדש את התורה בארץ ישראל ובעוד מדינות בעולם, גם במקומות בהם לא נשמע כל התורה קודם לכן, ובתוכם יבשת אמריקה. יד ההשגחה נראית גם בכך שסביבה הגירת יהודים רבים לאמריקה עוד לפני בוא השואה, כי ללא עזרתם הכספית הגדולה והנדיבה לא היו מוקמים מוסדות התורה הרבים, ולא הייתה מתאפשרת תחייתה מחדש של יהדות התורה. גם נס זה של הצלת התורה אחרי חורבן יהדות אירופה הוא כפול ומכופל, מכיוון שהוא קרה בדור בו הייתה לתורה מלחמה פנים ואחור. בדור זה ההשכלה והרפורמה, הקומוניזם והציונות ערערו את חומות האמונה והדת, ויהודים רבים עזבו את דרך התורה והיהדות. ראשי הלוחמים במסורת ישראל התפארו ואמרו, דור זה יהיה הדור האחרון חס שלום לקיומה של אמונת ישראל. והנה, בדור שכזה, קרה הנס והפלא הגדול של הצלת התורה למרות החורבן הגדול. אמנם, רק חלק מהעם נשאר דבק בשם יתברך ובתורתו, כפי שאמרו חז"ל מראש על הדור שלפני בו משיח. אבל המשך קיומה של התורה מובטח בעזרת השם, וקם דור חדש של לומדי תורה ושומרי תורה הממשיכים את השרשרת גם לדורות הבאים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.